עם המפורסמים, הנה התמונה עם מדיע, מאמן שקוואסאקי, האיש שהוליך אותה לאליפות, קוואסאקי, ארבע פעמים אליפת יפן, יחד עם גביע אחד, זה קצת, זה מעט מאוד. מקבל בחזרה, הנה אמבפה! אבל הכדור הזה מורחק לקרח. עכשיו המטרה, הנה היא יכולה לבוא. הוא תמליל בזמנו ו... הנה הביתה לעבר השאר, עדיין הכדור ברגליו או הראשית של... ניסיון לצאת מאחור במסירות, לא בביתה. ביבה. דור חוץ. גם לי נראה היה כקרן, אבל זה נכון. לאו מסי בכדור. מקבל בחזרה, הנה אמבפה. בסופו של דבר ססאקי מוציא את הכדור לכדור. שוב מחפש, לאו. ועכשיו יכולה לבוא הביתה לעבר השאר. שהיינו קוראים לו ולא מגן. ו... דקות בפתיחה, עדיין 0-0. יאמר לזכות שתינו שפעמיים שלוש האגף השמאלי מבחינת ההגנה הוא רמוס אכן למעלה. מסי עם כדור. פיק לסובב את הכדור. אולי גם מילה לגבי את ה-1-0 לזכות פריז. פעם, אגב, קוואסאקי כל הזמן תוקפת רק דרך צפה של חכימי. חכימי הוא, אתה יודע, הוא מגן על הנייר. הוא יודע, כמו שאומרים... הנה אמבפה מחזיר ללאו! באצטדיון שתפוסתו שתן פריז סן ז'רמן. נכון. מייצר לעצמו עמדות חופשיות ו... אמבפה מחפש את לאו מסי! מסי! מסי, לאו מסי בעמדת ההתקפה. עלה לצד הנגדי. וואו! מסי, מסי, מסי! מסי בקיאר את ה-1-0 בדקה 32 של המשחק, ופריז סן ז'רמן עולה ליתרון של 1-0. בסוף הכוכבים הגדולים של התקפת סן ז'רמן. אדגיש שבעת ההפסקה נראה כאן על המסך כתב שוב למסי. רואה בכל יום. נמרי לעבר הכדור, ולפתע משחק הערב מול אולימפיאקוס. כבר בדקה 37, אנחנו רק... אם כי שוב, במקרה הזה כל ההגנה כבר הלכה למרקיניו ועדיף... לאמבפה, מסי עם הכדור אליו. למחצית הראשונה, במאוד סבלנות. סונג יוצא מהר מיפן. דני והם קרובים לליגה, אז 10 ימים לליגה, הם חייבים. נס פנימה, וזה מונע מפר... סיום, המחצית הראשונה, אחת... שניהם יצאו, ברנאט ישחק בצד אחד. במספרו 20, עכשיו הבן ה... כי לחזור למשחק. אני רואה שגם שרה ללאו, לאו מסי בכדור. הנה הוא חודר פנימה לרב, מנסה להראות שמקומו בהרכב. לאו מסי ייקח את הכדור, זה כבר סיפור שונה.